החתונה הזאת התרחשה ביפן לפני קצת פחות משנה. אקיהיקו קונדו ניסה לבחירת ליבו, הצונה מיקו. כאן מתחיל החלק המוזר. מיקו היא דמות מצוירת, הולוגרמה בעלת תבונה מלאכותית. אפשר לגחך על קונדו, זה אפילו מובן, אבל תופעת הבדידות, ולא רק ביפן, היא רצינית מאוד. פיתוח רובוטים עם בינה מלאכותית הואץ בשנים האחרונות כדרך להתמודד עם התופעה ולהציל חיים. ממש כך. Hello world. I'm very excited to finally be out in the world. I'm told I have a lot of work to do and I can help out in so many ways. עולם הרובוטים ריתק את המין האנושי עוד מהימים שבקושי היו כאן מכוניות. אפשר לומר שפיתחנו אובססיה. המחשבה והסקרנות, לאן יכולה הטכנולוגיה להגיע, הוציאה מהמוח האנושי את המיטב. גם בדמיון, וגם במציאות. מה שמניע את המין האנושי להשתמש ברובוטים, זו העובדה שהוא לא מקבל את תנאי הגוף שלו כדבר סופי. אנחנו כרגע מגיעים לשלב שבו אנחנו רוצים שהגוף שלנו ישודר למרחוק ויוכל לעשות פעולות הרבה יותר מדויקות מאשר הגוף שלנו מסוגל לעשות. לפני כמה ימים נחשפנו למשהו שיכול לחולל מהפכה בענף הרפואה. אדם משותק מהצוואר ומטה מצליח ללכת בעזרת שלד רובוטי. במשך שנתיים הוא לימד את המערכת להביא את מחשבותיו ולתרגם את האותות ממוחו לתנועה. This person obviously didn't move in practice. What was performed was movements of an avatar on screen and an exoskeleton in all four limbs. And that's new. It's never been done from the brain controlling all four limbs. השימוש בבינה מלאכותית ברפואה לא נעצר בשלדים רובוטיים. כיום זו אולי התקווה הגדולה ביותר לייעול תהליך האבחון. פיתוח אלגוריתם שינתח מידע רפואי ביעילות רבה יותר, יביא לאיתור מוקדם של מחלות מסכנות חיים ויפחית תמותה. If you're looking under a microscope at breast cancer and there's one cancer cell, you have to look at a thousand cells, say normal cancer, normal cancer. The human brain's not that good at that. The computer can do it all at once. רובוטים יכולים להציל את חיינו, אבל גם לעזור למי שזקוק לעזרה. בשבוע שעבר פרסמה חברת טויוטה סרטון ובו חשפה מערכת בינה מלאכותית המסוגלת ללמוד וליישם מטלות בית בסיסיות. We teach the robot in VR, or virtual reality. The teacher can see a model of the robot as well as the live data from the robot itself. And it uses that information to teach behaviors. And that's important because rather than teach the robot a set of direct motions to a very specific instance of the environment, we teach the robot parameters. באתר של בוסטון דיינמיקס, אחת החברות הבולטות והמעניינות בתחום, אפשר כבר עכשיו להזמין את ספוט, רובו כלב, לכל בית. אם עדיין לא השתכנעתם שתחום הבינה המלאכותית הוא העתיד, אולי 1.5 מיליארד בני אדם ישכנעו אתכם. במחצית הראשונה של 2019 הגיע שוק הרובוטיקה הסיני לנפח סי של 4.25 מיליארד דולרים. זינוק של יותר מ-20% בשנה. בבייג'ין הרי יודעים איכן להשקיע. בחודש שעבר ערכה סין את ועידת הרובוטיקה העולמית, וכדי להראות עד כמה הם רציניים, הסינים פרסו בפעם הראשונה רובוטים שוטרים ברחובות. החבר'ה האלה לא יבצעו מעצרים, אבל ביכולתם לזהות ולתעד עברייני תנועה, לסייע ולהנחות תושבים ולהוריד עומס משוטרי התנועה העייפים. שם זה יותר קל, שם לא צריך אישורי FDA, שם לא צריך הרבה דברים, לעשות תעשיות רובוטיות, לעשות תהליכי שיווק וייצור ושינוע רובוטים, וזה חלק מכמובן אסטרטגיה הרבה יותר גדולה שלהם, זה לשלוט בשווקים העולמיים. בואו נאמר את האמת, כל עניין הרובוטים הפיקחים האלה קצת מלחיץ. אתם הייתם מוכנים שדבר כזה יסתובב לכם בבית? כשזה מגיע לרובוטים שנראים כמונו, הפחד אפילו עולה מדרגה.
My personal opinion is that a bit further in the future, robots will run the world. I don't know if you've seen the news lately, but I don't think humans are doing a very good job at it. הבינה המלאכותית פרנסה לא רע את הסריטאי הוליווד. Oh, hell no. הם כמובן נמשכו לצד האפל שלה. We built them so they look like us, behave like us, and think like us. The perfect robot would be indistinguishable from the human. And that scares us. מפחיד ועוד איך. ברור שצריך לשים איזשהו גבול. השאלה אם באמת יש לנו ממה לחשוש. רק לפני 4 ימים טען הפרופסור סטיוארט ראסל שצריך לשנות את דרך החשיבה בפיתוח הטכנולוגיה הזאת, אחרת אנחנו בבעיה. A machine pursuing an objective that isn't the right one becomes in effect an enemy of the human race, an enemy that's much more powerful than us. So if you're going to build things that are much much more powerful than you, how on earth do you make sure that they never ever have power over you? נשמע קיצוני, אפילו מר קדמה בכבודו ובעצמו לא רגוע. I think we should be very careful about artificial intelligence. If I were to guess at what our biggest existential threat is, it's probably that. And with artificial intelligence, we are summoning the demon. לא הייתה טכנולוגיה לאורך כל ההיסטוריה של המין האנושי שלא עוררה פחדים. אנחנו כל הזמן משפרים את הטכנולוגיות שלנו ונותנים להן סמכות. המין האנושי תמיד ישמור לו את המתג ביד שלו, בעזרתו יוכל בשנייה האחרונה להפסיק. Please set the timer for 30 minutes. Make it 1 hour. הבינה המלאכותית כבר כאן, בחדרי הניתוח, במפעלים, במעבדות, בכבישים, בבית. אבל רחוקה ממיצוי הפוטנציאל. היא ההווה, אבל בעיקר העתיד. הבעיה שהעתיד הזה, לפחות בינתיים, קצת מלחיץ ויקר מאוד. אלן טיורינג, החלוץ בתחום, אמר שבינה מלאכותית זה בסך הכל ליצור אשליה שמכונה יכולה לחשוב. המין האנושי נמצא במהלך היסטורי מטורף שבו הוא מעצים את הגוף שלו ומעצים את היכולות הקוגניטיביות שלו, וזה מסע שהוא אינסופי, ואנחנו רק בתחילת הדרך שלו.